ערב ל"ג בעומר, אנחנו מוזמנים, כל המשפחה, אצל בל וגיא. הנה, בן עובד קשה על הבשרים. מה קורה, דודו? אהלן. קיבלתי את האוטו. שעה טובה. איזה שולחן, תראו איזה שולחן, סוף הדרך. אוכל מיוחד לילדים המתוקים. יש פה מכל טוב, מכל טוב. עקוב, אתם עוד לא רואים את הבשרים. זה רק הסלטים. השתייה ופיתות. כל הכבוד בל, כל הכבוד לגיא. שיחקתם אותה בגדול. חג שמח.